אני מאיה פרי, אני נולדתי בארצות הברית ועליתי לארץ בגיל 10. עכשיו אני בת 25 ואני אומנית ומוזיקאית. התחלתי לעשות אומנות מגיל מאוד צעיר. אמא שלי ציירת ואומנות זה משהו שתמיד נמצא בבית. הבנתי שאני אומנית אחרי הפעם הראשונה שהפעתי כמוזיקאית וראיתי שאני יכולה ליצור אווירה שאנשים יכולים להיכנס לתוכה. האמנות שלי מתעסקת בכמה נושאים שהם מחוברים לאחד השני, כמו תת מודע, פוסט טראומה, אינטימיות, מיניות. אני לא מערבבת את העשייה האמנותית שלי עם המוזיקה שלי, אבל כשיש עבודה שצריכה סאונד, אני עוצרת אותו. כשמישהו עומד מול העבודה שלי, אז אני באמת רוצה שהוא ירגיש את מה שמתאים לו ומה שזה מעלה לו. אבל גם חשוב לי שמי שנמצא מול העבודה שלי יכול אולי להרגיש פחות לבד.